שלום לכם, בוקר טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה של ערוץ טוב. לפני כל דבר אחר, חסות אחת, וזה שידור חי עם אלדד יניב, עורך הדין. שלום לך, אדוני. נעלם. בבקשה. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? זה הזמן לתת לתוכן שלנו להיות כוח חלוץ, לפרוץ את גבולות הארץ, להגיע לתפוצות ולשמש את ישראל כתוכן הסברה עמוק ומנומק. בזווית יהודית. רק דיבור יהודי אינטלקטואלי עמוק, שלא פוחד להגיד את האמת בזמן אמת ובמגוון שפות, יחזק את הקול היהודי-לאומי בעולם. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה, ובעזרת השם האחרונה שלנו. אתם יודעים מה היה קורה אם כולם בעולם היו צופים בנו חוץ ממה שהיה קורה לנו. יכול להיות, יכול להיות שהיחס אלינו היה שונה. אני באמת חושב כך, כי אנחנו יושבים כאן בערוץ, עסוקים בשיחות רציניות, בשיחות עומק, ומנסים לברר דברים. ועמדות מורכבות, לא קו אחד, עמדה אחת. על כן החלטנו שאנחנו נעזור ליהודי העולם בזה שאנחנו נדבב תוכניות שלנו, ואנחנו נביא אותם וננגיש אותם גם לציבור היהודי בארצות הברית ובאירופה, אבל גם לאוהדי ישראל הגויים יש לא מעט כאלה, וחסר להם חומרים. הם ניזונים מכל מיני דברים, אנחנו חפצים שייזונו מאיתנו. רבותיי ורבותיי, זה עולה הרבה מאוד כסף, המון. אנחנו פותחים בגיוס המונים, ואנחנו מזמינים אתכם, מבקשים מכם לתרום לנו. כל אחד כמה שרוצה, כמה שחפץ, ועוד דבר קטן אחד, כל התרומה שלכם במלואה 100% אחוז לתועלת החזית היהודית להסברה בינלאומית, זה ה... כותרת זו הכותרת שלנו, ועכשיו, ותודה רבה לכם כמובן, ושלום לך, אלדד יניב. תודה אמרו לי שכבר שאלתי אותך, אבל אני לא זוכר ולא יודע, אז אני שואל אותך עוד פעם, מה קרה לך ביד? זה היה פציעה. היום בימי המלחמה זה שולי. השתתפת באיזה קרב קטן? לא, בקרב עם עצמי. היום בימי המלחמה זה משהו. אני רוצה להתחיל איתך בימי עבר, שאתה מהזוכרים, כי נטלת חלק, היית בתוך המון מטבחים. אני עוד זוכר את צעירותנו, נקרא לזה. לא יודע אם אתה זוכר את המפגש הראשון, אבל זה לא משנה עכשיו לענייננו. תגיד לי, מי אשם בהיוולדה של הקונספציה? בגין, רבי, הכנתי רשימה, שרון, ברק, בתור רמטכ"ל, אולי עוד קודם לכן. הקונספציה הנפלאה. הם מורתעים מאיתנו. כולנו אחראים לזה, מה השאלה בכלל? לא, לא, כולנו אחראים, אני לא. וגם אתה לא. יכול להיות שאתה לא אחראי. אני לא זוכר שאני שמעתי אותך מדבר לפני חודשיים על הצורך בכניסה מיידית להשמדת החמאס. אני לא זוכר הרבה אנשים שדיברו על זה. יש ממש מעטים וספורים שאמרו, עכשיו, הרגע, צריך להיכנס ולהשמיד את החמאס. הקברה הישראלית לא הייתה עומדת במחיר כזה, לא הייתה לגיטימציה. לא פנימית ולא חיצונית אה, אה, למלחמה כזאת. אנחנו התרגלנו לביטחון יחסי במדינה שלנו, ב-20 שנה האחרונות. היו פיגועי טרור, היו מבצעים, היו סבבים מבצעים, היו נופלים, היה מחיר ששילמנו, אבל אה, במדינת ישראל זה נראה מחיר שהוא סביר ביחס למחירים ששילמנו בעידן המלחמות הקודם. חשבנו שלא יהיו יותר מלחמות. כולם תמכו בהקטנת הצבא, רבים התנגדו לפנסיות התקציביות. זאת אומרת, הוויכוחים על הפנסיות התקציביות, זה, אני זוכר את זה מכל הצדדים, לא משמאל ולא מימין, מכל הצדדים וכל הכיוונים. למה קציני צבא מקבלים כל כך הרבה, למה משלמים כל כך הרבה, למה צריך צבא יבשה, לא יהיו יותר מלחמות, למה צריך את הדבר הזה? אנחנו היינו בתפיסה שגויה, וכמה, שכחנו, וכמה, שכחנו וכמה, איפה אנחנו נמצאים. וכמה נמצא. מיטובי, אני כבר לא בטוח. לא אקרא להם יותר מנתובי, אבל כמה וכמה מהרמטכ"לים, בזה דגלו והאמינו, והלכו והקטינו את הצבא. שמע, אני לא זוכר שהיה קצין אחד. היה. בריק. אני לא זוכר שהיה קצין אחד, כולל בריק, שאמר, עכשיו צריך להיכנס למלחמה בחמאס. זאת הקונספציה, אוקיי? מפה זה מתחיל. דיברת על הקטנת הצבא. לא, בסדר, אבל אתה אומר, מי אחראי לרגע הזה שהגענו ב-7 באוקטובר? אנחנו כולנו ידענו שגדלות שתי מפלצות, גם בצפון, גם בדרום, ידענו שהן מצטיידות, דיברו על הרתעת החיזבאללה, כולנו התרברבנו בזה שנסראללה 18 שנה בבונקר. אז התברר שהוא כל יום היה מגיע ליום עבודה שלו, ומצטייד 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 ומצטייד. ואני לא זוכר שבציבוריות שבציבור הישראל... הישראלית היה קול שאמר, עכשיו צריך להיכנס למערכה מול חיזבאללה, יהיה המחיר אשר יהיה, החברה הישראלית תעמוד בזה, ואנחנו צריכים להשמיד את הכוח הצבאי הזה. תשמע, חברה שהיא חפצת חיים, אנחנו יהודים, אנחנו חפצי חיים, אנחנו לא מקדשים את המוות, אנחנו מקדשים את החיים. יש לזה מחיר. המחיר הוא שאתה רוצה חיים טובים, אתה רוצה חיי רווחה, אתה לא רוצה ללכת למלחמות שהן נראות מלחמות ברירה. עכשיו, כשזה נראה מלחמת קיום, זה אפילו לא מלחמת אין ברירה, זה מלחמת קיום, אז יש התגייסות שלמה, יש התגייסות פנימית שלמה, יש אחדות שלמה, יש נכונות לשלם מחירים עצומים. אתה שומע אחדות ישראלית שאומרת, אחרי שתסתיים המערכה בעזה, חייבים לטפל בצפון, גם אם ניגרר למלחמה, גם אם המחירים יהיו קשים ונוראים וסבוכים וארוכים. זה באמת, איך, אמר לי אביגדור קלן לפני כמה ימים, הוא אומר, שמע, אחדות מטרה כזאת לא הייתה גם ביום כיפור, גם לא אצל הלוחמים. אמרתי לו, וואלה, גם הלוחמים ביום כיפור, שהרגישו ששני צבאות ערב עוד רגע מגיעים לתל אביב? הוא אמר, כן, זה לא היה אותו דבר. יש פה אחדות. הוא אומר, שמע, אני מדבר כל יום עם לוחמים, אני מסתובב שם, לא ראיתי דבר כזה בימי חיי. אז כשאומרים את זה הוותיקים, אז ברור שזה, ברור שזה, מביא אותך למסקנה שאנחנו קצת חיינו בלה לנד הרבה שנים. עכשיו, מה, ש... מה ששל בריק של בריק, אין שאלה. טוב. גם אני ראיינתי אותו לפני כמה חודשים. הוא היה אדם שהתריע שנים, בזו לו, צחקו עליו, הפכו אותו לאסקופה נדרסת, לליצן החצר, לזקן ארגן, לזקן עקמן. כל מה שהוא אמר, הוא צדק. ואחרי המלחמה, יום אחד היא תיגמר ואנחנו ננצח, ייקח כמה שייקח. אין לנו ברירה אחרת, אין לנו דרך אחרת. הצבא יהיה הרבה יותר גדול, תקציבית הוא יהיה יותר גדול, אזרחי ישראל יהיו נכונים לשלם את המחיר התקציבי הזה, כי נצטרך לעשות, אה, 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 לשלם את המחירים התקציביים האלה במקומות אחרים. אנחנו חיים בעולם אחר. אחת הדילמות הכבדות, עת בה אני יושב פה, זה לבוא ולהגיד, רגע, אני. אבל אני בכל זאת רוצה לתקן את הרישום בתודעתך. פה ליד השולחן הזה, חזרתי ושאלתי, ודאי עשרים פעם, אני זוכר מי היה הראשון ששאלתי אותו, צביקה פוגל עוד שהיה תת-אלוף ולא יותר, זה המון. למה אנחנו לא תוקפים בלבנון, בהנחה שיש להם 100, 150, אלף, מי 100, אני כבר לא סופר יותר טילים גדולים כקטנים, במילא הם יירו עלינו, הבא נקדים תרופה למלחמה. לא חשוב מה היו התשובות שלו ושלכם. הוא כמובן היה בעד, אז פה זה עלה ונשאל, אגב, לא רק על ידי, בסדר? אז זה היה כן מי שאמר, צריך בלבנון, לא בדרום. גם בדרוק. אם היו 70 אנשים במדינת ישראל שאמרו את אחד. זה, הם, לא, לא, הם נכון. לא מיעוט, הם uh, גרגר, נכון. לצערנו הרב. אנחנו לא הקשאנו להם, ולא נתנו להם את הכל המשמעותי שלהם. ולכן, רוב החברה הישראלית, מכל הצדדים ומכל המינים, נכון. היא לא הייתה מוכנה לשלם את המחירים האלה. אנחנו הזמנו ומזמינים את קהל הצופים לשאול שאלות את אלדד. הנה שאלה ראשונה. במבט לאחור ודווקא לאחר אירועי השבת, אנא, נסחו את השאלות קצר, תמיד ונקשה קשה לפעמים ישראלים קשה להם, או ישראל. אתה יודע, ישראל, זה כמו כן... בחוגי בית, תמיד אנשים <laughs> קמים וזה כמו נאומים, אנחנו אוהבים לנאום. יפה מאוד, אתה מכיר את זה. אם כן, לאחר אירועי השבת, שמחת התורה, כלומר, שבת השחורה, מה הוא היה? כלומר, אתה משנה מעברו ומפעילותך, לו היית יכול... אני מוסיף, לחזור במכונת הזמן. בבקשה, אתה רוצה. אני לא משנה מעברי כלום. אני לא מאמין בדיבור הזה. זה נראה לי דיבור סרק, זה נראה לי דיבור שטחי, וגם, שיסלחו לי אנשים, קצת חלול. אדם עושה את מסע חייו, המציאות משתנה. אנשים שתמכו כמוני באוסלו וכמוני בהינתקות, רצו טוב. רבין היה פטריוט ישראלי, משחרר ירושלים פעמיים. צריך לזכור לו גם את זה, צריך לזכור לו גם את אנטבה. אנשים רצו טוב. אנשים חשבו שאפשר לעשות uh, שלום, שאפשר להגיע להסדרים, שאפשר uh, להגיע ל, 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 למצב שבו אנחנו לא חיים על החרב. זה מה שאנשים רצו. אנשים לא רצו לעשות דברים רעים. הבעיה היא עם אנשים שלא לא מעדכנים את התפיסה שלהם אחרי השישה באוקטובר. זאת הבעיה, שבשבעה באוקטובר, כשחיילי צה"ל בשעה שבע בבוקר, אנשים לקחו את מה שהיה להם בבית ויצאו מהבית, הסתערו על הדרום כדי להציל יהודים שניצודו באותה שעה. הם ברגע אחד יצרו אחדות בעם ישראל. אני מזכיר לאנשים, בשישה בחודש אנחנו היינו עוד בוויכוחים בבג"ץ, איך אפשר לחגוג את שמחת תורה, אם אפשר מדים, בהפרדה. מדהים, לא, קשה זה, לחשוב זה, זה בלתי נתפס, אפשר. בלתי נתפס. כשהיום אתה רואה את הסרטונים שמגיעים מהחזית, אתה רואה חיילים עם תפילין, אתה רואה את הפסוקים בפקודות מבצע, אתה רואה את ההתעלות רוח. ואין מחיצות, אתה לא רואה מחיצות אין גם. אין כלום, <laughs> אין כלום, אבל אנחנו חיינו בללה לנד, אנחנו כולנו נכון. חיינו בללה לנד, ראינו בצד השני כאויב, ראינו בצד השני כמי שרוצה להחריב אותנו ולהחריב את ישראל. ו... ודיברנו על נאצים, על, על יהודים מקרב בני עמנו. ותשמע, תשמע, אמרת דבר מאוד חשוב, וזה גורר אותי לשיחה שבמילה רציתי לנהל איתך, נאמר שיחה אישית. אמרת, אני לא משנה את העבר. עכשיו, תשמע, נגעת בנקודה פנטסטית. כל מיני קונברסוס, אתה מכיר את המילה, נכון? כן, ברור. נקרא לזה משני עמדות רדיקליים, נכנס עוד כך, זה בא מקונטקסט דתי, יהודים, נוצרים, אוקיי, נעזוב את זה, זה בא מספרד, מעידן ה-100 שנים שלפני הגירוש המפורסם. שמע, אי, בתוך העולם הנוצרי, יש מושג פנטסטי, נולד מחדש, אתה עושה תשובה, העבר מחוק, ועכשיו אתה ממשיך הלאה. התרבות היהודית העתיקה, גורסת בדיוק את ההפך הגמור, זה מגלגל אחר כך להלכות וידוי של הרמב״ם. אתה צריך להכיר בחטא, להכיר זה לא למחוק, זה לא להגיד לא קיים. נכון מאוד. אני הייתי שם, נכון חטאתי, נביתי, ואני עכשיו משהו אחר. רק על רקע ההכרה בחטא, אתה יכול ללכת נכון עם זה חדשה. זה בדיוק, אתה רמב"מיסט בכלל, מתברך. לא יודע, בוא, אני לא עף על עצמי, אבל uh, אני חושב תעוף, ש... תעוף, תעוף. Uh, אני oh, oh, חושב שרק כשאנחנו... כשאני מכיר במה אני תמכתי, אני יכול לשנות את העמדה שלי ולתת לה תוקף הרבה יותר חזק, לומר, תראו, אני הייתי בעד שלום, אני רציתי לשלם מחירים עצומים בעד הדבר הזה, אבל זה לא ניתן. איך אומר גדי ירקוני? בעתיד הנראה לעין, אין לנו, אין לנו אנשים בצד השני שאפשר לנהל איתם שיחה. זה אדם עם קורבן אדיר חוץ מהקהילתי אישית. וזה אדם עם קורבן אדיר כמה פעמים, לא רק פעם אחת. אבל הפעם האחת הגדולה... ו... תראה, מה שקרה, אני אגיד את זה בצורה אה, מאוד מאוד עדינה, כי הימים האלה מחייבים לדבר בצורה עדינה, ולא בצורה מתלהמת, ולא בצורה שהיא פוגעת, אלא רק בצורה שהיא מרימה, ורק בצורה שהיא מחזקת. כי אנשים צריכים לדעת, כשנורא בא להם להגיד עכשיו משהו נגד מישהו, הם צריכים לזכור שיש לנו חטופים, ביניהם 30 ילדים. הם צריכים לזכור שיש לנו חיילים בחזית שנופלים. וזה קורה... יום-יום? אני לא רוצה להגיד כל יום-יום, אבל, יום, אבל זה, זה, זה קורה, אתם רואים את זה. והם תובעים דבר אחד, הם אומרים, אנחנו יצאנו, המורל שלנו, אני כל יום מדבר עם חיילים, אני מראה ברדיו, אני כל יום מדבר עם חיילים שנמצאים בתוך עזה. כולם אומרים את אותו דבר. הם אומרים, אנחנו במורל שלא היה, הוא מתפוצץ בגלל אירועי 7 באוקטובר, בגלל חטופים, בגלל השחיטה. ואנחנו רק מבקשים מכם דבר אחד, אני אומר להם כל פעם, רק בבקשה, תשמרו על עצמכם, דיר באלכ, תחזרו לשלום, יצאתם לשלום, תחזרו, אני אעזוב, אל תדאג לנו, אנחנו רוצים להחזיר לכם את הביטחון, רק תשמרו על האחדות. עכשיו, שכל אחד יבדוק אותי, אם מה שאני אומר הוא נכון או לא נכון, זה מה שחיילים מבקשים. אז זה המינימום שמתבקש מאיתנו כשאנחנו חושבים פה בפתח תקווה, לשמור על האחדות. אבל אני אומר, תראו, ב-7 באוקטובר פגעו, לא רק בשדרות, ולא רק באופקים, ולא רק במושבים, פגעו גם בקיבוצים שהיו שוחרי שלום, ופעלו בפעולת שלום כמעט יומיומית. הסיעו אנשים לאמבול... באמבולנסים לטיפול רפואי בישראל, ועובדים... לטיפול... זה אנשים שהם בצום של אחר כך של הבגידה בהם. וה... כן, אבל זה לא בגידה אישית, זה... זה... הייתה גם בגידה אתה... אישית. אתה... כן, אבל... זה לא הבגידה האישית, אתה שומע מה הם אומרים, את הכאב של ההפנמה התפיסתית שהם אומרים, אין עם מי לדבר. זה לא שאין עם המנהיגות, אין מנהיגות שאפשר לדבר איתה, זה לא שאין פרטנר בצד השני שאין mm -hmm. מנהיג. בסוף כשרואים את הסרטונים, ו ומי שראה את ה-47 דקות, או חלקים מ-47 דקות, תכף דובר צה"ל אמר, שהוא מתכוון להוציא חלק מהגרסה הזאת. אז הציבור יראה, יש שם רבים מתושבי עזה שנמצאים שם, שמקבלים את החטופים, שמתעללים בהם, שנמצאים בתוך הקיבוצים כשמתבצעת השחיטה, שמעודדים את השחיטה. נשים וילדים מתוך עזה שמעודדים את הדבר הזה. אז אתה, האדם שהוא הגון, ואדם שהוא ישר, ואדם שלא נותן לאגו שלו לנהל אותו, אומר את האמת, בשיא הכאב, גם אם הוא היה פעיל שלום יומיומי, אומר, אין בצד השני דרך לעשות את מה שקיווינו שצריך לעשות. ולכן אתה, אם אתה חפץ חיים, אז אתה תומך בזה שצריך למחוק את, למחוק את החמאס. אתה יודע, זה נשמע, פעם, פעם מעטים מאוד אמרו את זה, זה נשמע תפיסה מאוד מאוד מתלהמת, מאוד מאוד משיחית, מאוד מאוד קיצונית, ימנית. שואלים אותי אנשים, מה התפיסות, אני לא יודע מה התפיסות, נראה לי שכולם יהודים עכשיו. ככה זה נראה לי. אתה נכנס בגוגל לשרשרת ל... מגן דוד, אם אתה רוצה לקנות, אתה רואה מלא אומנים שמייצרים את זה עכשיו, כמעט הכל סולד אאוט. נראה לי שאנשים עכשיו יהודים. ובתוך התפיסה הזאת שאתה חפץ חיים, ואתה רוצה ש... שאנחנו נשגשג, אין לך ברירה אחרת. עכשיו, אתה מכיר בזה שחשבת פעם אחרת, אתה לא מכחיש את זה, אתה לא מוחק את זה, כי כשמוחקים את זה, כשאתה מוחק את עברך, מה זה אומר? ש שלא התכוונת אז כשאמרת את הדברים, זו הייתה מניפולציה, זה היה משהו, לא, זה היה... זאת הייתה האמת, שחשבת שהיא נכונה, וכשאתה מתנגש במציאות, אתה, אתה חייב לשנות את התפיסה שלך, אין לך ברירה טוב. אחרת. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי, זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח.